מסתכל פה, תכף יעלה ל-11 נקודה משהו. כרגע הגוף חימום לא עובד. תראה איך הוא עולה, תסתכל פה, 0.72. אתה רואה? שים לב במספר פה, ברגע שהוא עולה ל-11 נקודה משהו, הגוף חימום עובד. ומלא. שיא העוצמה שלו. רואה או לא? כמה העוצמה שלו? 2600 ואט. אתה רואה פה 2050? כן. 2558? כן. זה ההספק שלו.